בעזרת השם, חז"ל אומרים דבר בעיתו מה טוב, ויש עניין ללמוד את המהות של הזמן. ואנחנו נמצאים, כידוע, בשלושת השבועות בין המיצרים, שכמו שאנחנו יודעים, זה ימי דין וקושי לעם ישראל, ובמשך ההיסטוריה הרבה צרות הקרה לעם ישראל בשלושת השבועות האלה. נתבונן קצת מה המהות הפנימית של הימים האלה, ומדוע זה נעשו לימים, לימים של קושי ושל דין, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי להפוך את זה, להפוך את זה מדין לרחמים ולחסדים, כי זה אפשרי, הדבר אפשרי. השלושת השבועות הם מתחילים כידוע מי"ז בתמוז, ומסתיימים בתשעה באב. בסך הכל זה יוצא 22 יום. וגם לי"ז בתמוז, שזה יום התחלת שלושת השבועות, וגם לתשעה באב, שזה היום האחרון של שלושת השבועות, לשניהם יש סיבה ושורש שמשם הכל מתחיל למעשה. י"ז בתמוז, שהוא התחלת שלושת השבועות, כל העניין של הדין שלו, שלמעשה משם אנחנו מתחילים, מתחילה הסיבה שאנחנו גם נוהגים, תקנו לנו להתענות ביום הזה, הכל מתחיל למעשה ממה שקרה במדבר. מה היה לנו בי"ז בתמוז? מה קרה לנו בי"ז בתמוז? בי"ז בתמוז, למעשה, כמו שאת כולנו יודעים, היה חטא העגל. עם ישראל עשה במדבר את העגל בי"ז בתמוז, ולכן היום הזה נגזר על היום הזה שהקדוש ברוך הוא אמר, אמנם לדור הזה אני מוכל, אבל בכל דור ודור אני פורע מחטא העגל. לכן היום הזה התהפך להיות יום של דין וקושי לעם ישראל במשך כל ההיסטוריה. אבל נתבונן קצת במהות הפנימית של היום הזה, ומה היה בעצם צריך להיות ביום הזה. מה היה אמור להיות בי"ז בתמוז. בפועל מה שקרה היה חטא העגל. אבל מה היה כן צריך להיות ביום הזה? לולא היה חטא העגל, מה היה קורה אז? אז נזכר קצת בחומש, בו' בסיוון, שזה 41 יום לפני י"ז בתמוז, עם ישראל קיבל את התורה במתן תורה. למחרת ו' בסיוון, בז' בסיוון, משה רבנו עלה להר סיני ללמוד את כל התורה כולה מפי הקדוש ברוך הוא. ובסוף ה-40 יום משה רבנו קיבל את הלוחות, שזה נקרא הלוחות הראשונים, שאותם הוא שבר. כשהוא קיבל את הלוחות, והיה צריך לרדת עם הלוחות, הוא קיבל את זה בבוקר, הוא היה אמור לרדת עם הלוחות לעם ישראל, וחז"ל אומרים שאם משה רבנו היה נותן את הלוחות לעם ישראל, אז למעשה היה מגיע התיקון השלם של העולם. זאת אומרת שיום הגאולה הכללית של כל העולם, מה שאנחנו מחכים, זה היה לפני 3,700 שנה, מאז אנחנו מחכים לזה, בעזרת השם, זה היום יקרה, לכל היותר אולי מחר בבוקר, אבל אנחנו כבר מחכים לזה 3,700 שנה לגאולה, זה היה למעשה צריך להיות יום הגאולה. כיוון שאם עם ישראל היה מקבל את הלוחות, אז חז"ל אומרים, היה נקבע לנצח נצחים. משה רבנו היה מקבל את הנשמה של המשיח, הוא היה בעצמו המשיח, ומכניס מיד את עם ישראל לארץ ישראל, בונה את בית המקדש, ואנחנו כבר היינו 3,700 שנה בזמן הגאולה. וזה כבר היה היסטוריה רחוקה מאוד מאיתנו כל המציאות. מתי כל זה היה? כל זה היה בי"ז בתמוז. בי"ז בתמוז בבוקר משה רבנו קיבל את הלוחות, ועם הלוחות רצה לרדת בשמחה, אבל מיד הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד מהר, לך רד, כי שיחת עמך שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו על הר סיני, אז הוא גילה לו את ה... הוא לא ידע את זה משה רבנו, הוא לא ידע מה נעשה למטה, הוא היה באורות עליונים, קיבל את כל התורה שעתידה להתגלות, כי זה... אז הוא קיבל את התורה של המשיח ב-40 יום הראשונים, משה רבנו, וכשהוא ירד והוא ראה מה שקרה, אז כמו שאנחנו יודעים הוא שבר את הלוחות. כל זה קרה בי"ז בתמוז. אם נתבונן, אנחנו רואים מבחינה של דבר והיפוכו. מצד אחד, י"ז בתמוז, זה יום שהיה אמור להיות יום של גאולה ושל תיקון. זאת אומרת שזה אמור היה להיות היום הכי גדול בהיסטוריה של עם ישראל.
וזה יתהפך להיות יום של דין קשה. איך זה קורה כזה דבר? או כתוב בספרים הקדושים, היסוד הזה כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, שבכל מקום שיש קדושה גבוהה, שם יש גם כתרוג ואחיזה מאוד גדולה של היצר הרע. אם זה מבחינת הזמן, אם זה מבחינת הנשמות. פירוש הדבר, שגם עלינו, על כל אחד מאיתנו, במקום שאדם מרגיש איפה שיש לו את היצר הרע הכי גדול, את לא לדעת, במקום של היצר הרע, שם נמצאת נקודת הקדושה שלו. ככל שלאדם יש נקודה פנימית של קדושה יותר גבוהה, שם העיקר אחיזת היצר הרע של האדם. כי זה כלל, אין היצר הרע נאחז, אלא במקומות של קדושה גדולה. לכן, בי' ז' בתמוז, שבפנימיות שלו, הוא בעצם יום של גאולה ויום של תיקון העולם, לכן הייתה אחיזה גדולה מאוד ליצר הרע. ואז, משה רבנו ששמע את כל זה, התורה מספרת לנו, על פי מה שמובא במדרש ורש"י מביא את זה, למעשה משה רבנו, כשהוא שמע שעם ישראל עשה את העגל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד כי שיחת עמך, שרו מהיום מן הדרך אשר ציוויתיהם, עשו להם עגל מסכה, ואז משה רבנו שמע שעם ישראל עשה בעצם עבודה זרה בהר סיני. 40 יום אחרי שכל עם ישראל שמעו אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עשו עבודה זרה בהר סיני. אז החז"ל אומרים, זנתה קלה בחופתה. זה הדבר הכי קשה. איך זה יכול להיות שעם ישראל עשה כזה דבר? ובאמת, יש בזה דברים עמוקים. אבל על כל פנים, בשעה שמשה רבנו שמע את זה, ושנעשה, הם עשו עגל, עשו עבודה זרה, אומרים חז"ל, זה כתוב בכמה מקומות בחז"ל, במדרש ובספרי, אומרים חז"ל שמשה רבנו התייאש. משה רבנו באותו רגע לא התכוון להתפלל על עם ישראל. מדוע הוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל? משה רבנו זה הסנגור הכי גדול של עם ישראל. הכל דבר ודבר הוא התפלל על עם ישראל. מדוע פה הוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל? אומר המדרש, משה רבנו אמר, אם הם עשו כזאת עבירה חמורה וקשה, אין טעם להתפלל. זה, על כזה דבר אין סליחה ואין מכילה. אז הוא אמר, יש כזה דבר שנקרא תפילת חינם, בשביל מה שאני אתפלל תפילת חינם, אז הוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל. באותו רגע, שהקדוש ברוך הוא ראה שמשה לא מתכוון להתפלל על עם ישראל, ולמה הוא לא מתכוון? כי הוא התייאש. משה רבנו התייאש. מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? ואז הוא גילה לו סוד מאוד גדול. מה הוא אמר לו? הוא אמר לו, הרף ממני והשמידם. או, יש בפסוק, זה מובע בשתי מקומות, בפרשת כתיסה, בפרשת בית חנן, ובפסוק השני כתוב, הניחה לי ויחר אפי בם ואכלה אותם. אז הקדוש ברוך הוא לימד פה את משה רבנו לימוד מאוד מאוד גדול. מה הוא אמר, מה הוא אומר למשה רבנו? הוא אומר לו, משה, אתה התייאשת, נכון? אז לא רק שטעית בזה שהתייאשת, באמת, לי כביכול, לי אין רשות לעשות להם שום דבר. הכל תלוי בך, לכן אני מבקש ממך רשות. אני חלי, אני מבקש לך, אתה תיתן לי רשות, אני רוצה לחוס עליהם. אבל אם הצדיק לא מרשה לקדוש ברוך הוא לחוס, אז הקדוש ברוך הוא לא יכול לחוס. שימו לב, מדייקים פה בפסוק, שהקדוש ברוך הוא לא אמר רק למשה רבנו, אני מבקש רשות להשמיד אותם. אני חלי, זאת אומרת, תיתן לי רשות, אני חלי זה תן לי רשות, תעזוב אותי. אני חלי, ואיחר אפי בם ואכלה אותם. אז כתוב שני דברים, הוא רצה לעשות שתי דברים, הקדוש ברוך הוא. דבר אחד, הוא רצה לכעוס, ואיחר אפי בם. תן לי רשות לכעוס עליהם. אחר כך אני אבקש לך עוד רשות. תן לי גם רשות להשמיד אותם. אומרים חז"ל שמשה רבנו, אז באותו רגע, משה רבנו היה חכם גדול. באותו רגע הוא הבין, מה הקדוש ברוך הוא אומר לי? הקדוש ברוך הוא מבקש ממני רשות לכעוס על עם ישראל ולהשמיד את עם ישראל מכאן שהכל תלוי בי. אז משה רבנו למד עכשיו פעם ראשונה, והוא למד את הנקודה הזאת שכביכול גם הקדוש ברוך הוא אין לו רשות לעשות שום דבר לעם ישראל אם הצדיק לא מרשה לו. אז הקדוש ברוך הוא מה מבקש רשות ממשה רבנו? אמר משה רבנו, אם זה תלוי בי, והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, ולא עזבתי את הקדוש ברוך הוא. משה רבנו אומר, 40 יום ו-40 לילה, אמר לקדוש ברוך הוא, אם זה תלוי בי, אני לא עוזב אותך. לא, אני לא מרשה לך. עד שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, עלה אל הר סיני לקבל את הלוחות השניים. סלחתי כדבריך. כי אנחנו רואים מפה, לומדים מפה כמה נקודות מאוד מאוד עמוקות. הדבר הראשון, עד כמה הכל תלוי בצדיק,
וכל ישראל נקראים גם צדיקים, ועמך צדיקים כולם, כל ישראל יש להם בחינה של צדיק, אז אנחנו צריכים לדעת, לימוד ראשון אנחנו צריכים לדעת, שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו רשות, מבקש מאיתנו רשות לגזור גזרות על עם ישראל. אז צריך היום בלילה לעשות התבודדות, ולהגיד לקדוש ברוך הוא פה אחד, אנחנו מחליטים פה אחד, להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מרשים לך לעשות גזרות על עם ישראל. אם זה תלוי בנו, אנחנו לא מרשים, אנחנו לא מרשים לך. אז זה נקודה אחת, זה יסוד אחד. אבל שואלים פה שאלה, שאלה שהיא באמת שאלה לא פשוטה. הרי משה רבנו, ב-40 יום הוא קיבל את התורה של המשיח. זה כתוב בספרים הקדושים, ב-40 יום הראשונים משה רבנו למד תורה עתיקה סתימה. זה כל התורה שמשה רבנו למד ב-40 יום הראשונים, היא לא ניתנה לעם ישראל. בשבירת הלוחות התורה הזאת חזרה לשמיים, והקדוש ברוך הוא אמר, עכשיו זה תורה אחרת, זה התורה שבידינו, זה נקרא הלוחות השניים. אבל הלוחות הראשונים שהיו ב-40 יום הראשונים זה תורת משיח. זה פלא גדול מאוד. משה רבנו קיבל את התורה של האלף השביעית, האלף השמינית, אנחנו אפילו לא יודעים מה זה. חז"ל אומרים כל התורות הבל כנגד תורת משיח. כל מה שאנחנו לומדים זה רק הכנה. הכנה זה כמו, אם ננסה לדמות, במשל, זה אם יש אוקיינוס, היום אנחנו לומדים, כל התורה שאנחנו לומדים היום זה אולי טיפה. טיפה. מה, ברגע שיבוא משיח צדקנו, אז כל התורה בכלל תהיה תורה אחרת לגמרי. רבנו אריה הקדוש אומר שבלשון הקבלה זה נקרא שעכשיו אנחנו רק לומדים את התורה, והקבלה זה נקרא תורה של אחוריים. יבוא משיח, נתחיל ללמוד את התורה של הפנים. אז מה זה התורה של אחוריים כנגד התורה של הפנים? זה במשל מצומצם, זה לא בדיוק ככה, זה הרבה יותר. אבל אם יש אוקיינוס שלם, עכשיו אנחנו יש לנו טיפה מהאוקיינוס. יבוא משיח, תמלא הארץ דעה, כמים לים מכסים. אז כל זה קיבל משה רבנו ב-40 יום הראשונים שהוא היה בהר סיני. את כל התורה של אלף השביעית, אלף השמינית וכן הלאה. אז כל התורה הזאת, ומשה רבנו לא ידע שהכל תלוי בו. את הנקודה, מה הוא לא ידע? מה לא כתוב בתורה של המשיח? הוא לא ידע את היסוד הזה, אין שום יוש בעולם כלל. את זה, זה לא כתוב בתורה של המשיח. למה זה לא כתוב? כי זה יותר גבוה מהתורה של המשיח. שאין שום יוש בעולם כלל, זה הכי גבוה. ובאמת, ערב נראה עוד סיבה עמוקה, מדוע באמת משה רבנו לא יכל ללמוד את היסוד הזה של אין שום יוש בעולם כלל. אבל זה אנחנו רואים מדברי חז"ל, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, שעם ישראל עשה את העגל, משה רבנו התייאש ולא התכוון לבקש רחמים. אבל מיד הקדוש ברוך הוא לימד אותו, אמר לו, עכשיו אני אלמד אותך, עכשיו אני אלמד אותך את היסוד הנוסף. את היסוד שבאמת טעית. אתה התייאשת, אז תדע לך אין שום יוש בעולם כלל. ולא רק שאין שום יוש, הכל תלוי בך. גם אני לא יכול לעשות שום דבר בלעדיך. אז זה משה רבנו קיבל רק אחרי שהיה חטא העגל. אז שמעתי פעם תירוץ מדוע משה רבנו היה רק ביום ה-40 היה יכול ללמוד את הדבר הזה. הרי קיבלת תורה של משיח, בתורה של משיח לא כתוב שאין שום יוש בעולם כלל. אז כדי שאדם ישיג שאין יוש בעולם כלל, צריך שיהיה חטאים בעם ישראל. רק אחרי שיש חטא העגל, כזה אבון חמור, אז אפשר להשיג שאין שום יוש בעולם כלל. כי אם יגידו לאדם שאצלו הכל בסדר, אתה יודע, אין יוש בעולם כלל, אז יהיה לו כזה וורט יפה. אז הוא יאמר, כן, זה רעיון יפה. מתי האדם יכול לחיות, וצריך לחיות שאין שום יוש בעולם כלל? מתי שיש נפילות ויש ירידות ויש קשיים, שם האדם צריך להתחזק בנקודה הזאת, ולדעת שבאמת אין קץ ואין תכלית לרחמים של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו יודעים את זה, באמת הכל מתהפך לטובה. בהמשך אנחנו נראה למה. אבל באמת ברגע שאדם יודע את הנקודה הזאת, אז כל מה שקורה עם האדם, הכל מתהפך לטובה. אז לפני כמה זמן הייתי אצל הרב ברלנד שליטה. אז הוא אמר שכל מי שמתקרב לצדיק, אז העניין של כל העניין של הצדיק זה כמו הכהן הגדול, שנמצא, הכהן הגדול היה ביום הכיפורים, נכנס לקודש הקודשים, והוא הופך את כל עוונות ישראל לזכויות. אז הוא אמר שכל מי שמקושר עם הצדיק, בכל רגע ורגע, הצדיק בקודש הקודשים והופך את העוונות לזכויות. אז העבודה שלנו זה לסמוך על הכוח של הצדיק, שיכול להפוך את העוונות שלנו, כל רגע ורגע יכול להפוך את העוונות שלנו לזכויות. אבל איך זוכים לזה? אז רבנו בעצמו אומר, העיקר שאדם לא יעזוב את הדרך של התפילה, של התפילה ושל התשובה. אז כל זה קרה בי' ז' בתמוז.
אז ביום הזה, באמת, זה יום של גאולה, יום של תיקון העולם. ואחרי שמשה רבנו המשיך את הרחמים לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל, משה רבנו עלה לקבל את הלוחות פעם שנייה, ביום הכיפורים, אותה שנה, משה רבנו ירד עם הלוחות השניים. חצי שנה אחרי זה, בנו את המשכן. זאת אומרת, זה שנה אחרי יציאת מצרים, עם ישראל בנה את המשכן, זהו היה מחילת עוונות, הכל הסתדרו עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר להם, שנה אחרי יציאת מצרים, סו לארץ ישראל, פנו סו לכם מן ההר הזה, ובואו אל ההר האמורי ואל כל שכניו. זה הפסוק שבתחילת ספר דברים. הקדוש ברוך הוא אמר להם, הכל בסדר, תיסו לארץ ישראל, זה היה שנה אחרי יציאת מצרים, הדרך פתוחה, הכל פתוח, תיסו. עם ישראל בא וביקש מרגלים. עם ישראל ביקש את המרגלים, זה לא היה נחוץ העניין של המרגלים, אבל לא התנגדו, כי בדרך שאדם שרוצה ללכת מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא ומשה רבנו אמרו, אתם רוצים מרגלים? אז שלחו את המרגלים. המרגלים שהלכו, הם הלכו בתאריך שהם יצאו מהמדבר לרגל את ארץ ישראל, זה היה בקף ט' של חודש סיוון. הם הלכו 40 יום, 40 כידוע, 40 יום, 40 לילה, מתי הם חזרו לעם ישראל? יש בזה מחלוקת בין רש"י לתוספות בגמרא. רש"י אומר, הם חזרו אחר הצהריים של ח' באב, ותוספות אומרים שהם חזרו בתשעה באב. איך שלא יהיה, כך או כך, הם, באותו יום שהם חזרו המרגלים, המרגלים אמרו, אי אפשר להיכנס לארץ, ענקים, נפילים, בני ענק, יש שם ערים בצורות עד השמיים, אי אפשר לכבוש אותם. כל עם ישראל ישב באותו לילה, כתוב, כל עם ישראל ישב, מה עשו באותו לילה של ליל תשעה באב? ששמעו את זה, כולם בכו. כל עם ישראל בכה. אז זה הקדוש ברוך הוא אומר, על מה אתם בוכים? הרי אני אמרתי לכם, פנו, סו לכם דרך הר האמורי, ואל כל שכניו, הכל נופל בידכם. אתם עכשיו באים ובוכים מפחד מה יהיה, אחרי שאני הבטחתי לכם שהכל בסדר. אם המרגלים היו חוזרים, והיו אומרים, שהכל בסדר, הדרך לארץ ישראל פתוחה, אפשר להיכנס לארץ ישראל ואין שום בעיה. מה היה קורה למעשה? באותו לילה שבחו היו רוקדים. זה היה התיקון של תשעה באב. היו צריכים לרקוד כל הלילה. אומר, כתוב בספרים, למחרת בתשעה באב עצמו, עם ישראל היה אמור לארוז את כל הציודים, להתכונן ללכת ביוד באב. עם ישראל היה צריך ללכת לארץ ישראל ביוד ג' באב. עם ישראל היה נכנס לארץ ישראל, באותה שנה, בט"ו באב, משה רבנו היה בונה את בית המקדש, ומגיע התיקון השלם של העולם. שוב אנחנו רואים מהלך דומה למה שהיה שנה לפני זה בי"ז בתמוז. אבל היום הזה זה תשעה באב. בתשעה באב זה למעשה היה צריך להיות היום, של בעצם לקבוע, המרגלים היו באים ואומרים, הכל בסדר, היו נכנסים לארץ ישראל, מביאים את התיקון של העולם. בט"ו באב כבר היה נגמר הכל, משה רבנו היה בונה את בית המקדש. עוד פעם נוספת, עם ישראל איבד את ההזדמנות להביא למעשה את העולם לתיקון שלו. גם פה, כמו שהיה שנה לפני זה בי"ז בתמוז, גם פה בתשעה באב, היה אחיזה גדולה מאוד של היצר הרע. מדוע? בגלל קדושת הזמן. תשעה באב זה יום מאוד מאוד גבוה, זה היום שהיה צריך להיות למעשה היום של קביעת הגאולה, ואז באותה שנה בט"ו באב היו חוגגים את הגאולה, וכיוון שעם ישראל, המרגלים באו ואמרו, אי אפשר להיכנס לארץ, לכן זה התהפך להיות מיום של חסדים, מיום של גאולה, התהפך להיות יום של דין. וזה תוחם את שלושת השבועות. י"ז בתמוז, זה כמו שאמרנו, חטא העגל, תשעה באב זה חטא המרגלים, שלושת השבועות ביניהם נקבע עד ביאת משיח צדקנו, נקבע שהימים האלה זה ימי דין. אבל אם נתבונן בפנימיות, באמת זה כלל גדול מאוד. המהות הפנימית של הימים האלה לא התבטלה. זה לא איבדנו את הקדושה של הימים האלה, אלא הקדושה של הימים האלה התכסתה בלבוש של דין. עכשיו יש איזה לבוש של דין. מה העבודה שלנו בימים האלה? העבודה שלנו בימים האלה זה להיכנס, לזכות, להיכנס פנימה. מה זה להיכנס פנימה? הכוונה לזכות לעורר את הרחמים ואת החסדים ואת הקדושה החבויה בימים האלה. ובאמת, אם זוכים לעשות את זה, אז אדרבה, הרבה צדיקים אמרו שבימים האלה אפשר להשיג קדושה מה שאי אפשר להשיג כל השנה.
מכיוון שבמהות הפנימית שלהם זה ימי גאולה, לכן הפנימיות של הימים האלה זה ימים שהאדם יכול להשיג דברים ברוחניות ובהתקרבות לקדוש ברוך הוא, מה שאדם לא יוכל להשיג במשך כל השנה כולה בימים האלה. לכן יש פסוק במגילת איכה, במגילת איכה כתוב כל רודפיה השיגו בין המצרים, יש לזה שני פירושים לפסוק הזה. הפסוק על פי הפשט זה שכל הרודפים אחרי עם ישראל, אחרי השכינה, עשו צרות גדולות, השיגו אותנו לעשות לנו צרות גדולות בין המצרים. אבל בפנימיות הצדיקים היו אומרים, כל רודפיה, כל מי שרודף אחרי השכינה והדבקות בקדוש ברוך הוא יכול להשיג את זה דווקא בימים האלה. כי זו הבחינה שיש פנימיות ויש חיצוניות לימים האלה. העבודה שלנו בשלושת השבועות זה לזכות להגיע לפנימיות הימים האלה. לעורר את החסדים שיש בתוך הפנימיות של הימים האלה, וצריך לדעת שזה אפשרי. כל אחד יכול להשיג את הקדושה החבויה בתוך הימים האלה. רק צריך לדעת את הנקודה הפנימית, איך אנחנו זוכים לעורר את הרחמים ואת החסדים של הימים האלה. חז"ל אומרים שבימים האלה נחרבו שני בתי המקדש, גם בית המקדש הראשון, גם בית המקדש השני. יש, חז"ל שואלים שאלה, מדוע נחרבו בתי המקדש? באמת, זה לא ברור. השאלה של חז"ל היא לא מובנת, מדוע? כיוון שהגמרא, זה גמרא במסכת נדרים, שם הגמרא אומרת שהחכמים שאלו מדוע נחרב בית המקדש, שאלו את זה את הצדיקים ולא ידעו להשיב, את הנביאים ולא ידעו להשיב, מלאכים ולא ידעו להשיב, עד שהקדוש ברוך הוא בא ואמר בעצמו את התשובה. לכאורה זה קשה. מדוע זה קשה? כי אנחנו יודעים למה נחרבו בתי המקדש. בית המקדש הראשון נחרב בגלל שנאת חינם, בגלל גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. בית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. אז חז"ל, חכמים שאלו למה נחרב בית המקדש, לא נביאים ולא מלאכים לא ידעו להשיב? הרי זה סיבות ידועות. למה הם לא ידעו להשיב? זה קושייה גדולה מאוד שמה על הגמרא הזאת. אז מסבירים, המפרשים מסבירים, בפרט שבעבר הזכרנו, יש מפרש מאוד ידוע של בהלכה הבח על הטור בסימן ממזיין, הוא כותב שם, אומר שם יסוד מאוד עמוק, אומר חז"ל לא שאלו מה העבירות שגרמו לחורבן בית המקדש, החכמים שאלו, הם ידעו מה העבירות שגרמו לחורבן בית המקדש, הם שאלו שאלה אחרת, הם שאלו שאלה איך יכול להיות שעם ישראל הגיע לעבירות האלה. צריך לדעת, המהות האמיתית של עם ישראל זה לא שפיכות דמים, זה לא גילוי עריות, לא עבודה זרה ולא שנאת חינם. הפוך, עם ישראל זה בדיוק ההפך מהדברים האלה. שאלו חז"ל, החכמים שאלו, איך זה יכול להיות שעם ישראל הגיע לעבירות האלה? וזה היה עומק השאלה של החכמים. ואף אחד לא ידע להשיב אלא הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא ידע להשיב, למה, מה קרה שעם ישראל הגיע לעבירות האלה? ונתבונן קצת במה שהקדוש ברוך הוא אמר להם. הוא אמר, בקברה הזה כתוב, הוא אמר להם שלא ברכו בתורה תחילה. יש בזה כמה פירושים. אבל מה עומק התשובה של הקדוש ברוך הוא? כדי להבין את זה נגיד הקדמה קצרה. שאדם רוצה, ברוך השם, לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא, יש בזה, באופן כללי, בכלליות, יש בזה שתי בחינות. בכלליות, יש בזה שתי בחינות. זה נקרא בחינה חיצונית, בחינה פנימית. בחינה חיצונית זה שאדם בעולם המעשה מתחיל לעשות את המעשים שהתורה מצווה עלינו. אדם מתחיל להניח תפילין, לתת צדקה, לשמור שבת וכן הלאה. כשאנחנו מקיימים את המצוות, זה נקרא שאנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל זה עדיין רק נקרא בחיצוניות. זה בחינה אחת. הבחינה הפנימית זה שהתורה לא מצווה עלינו רק לקיים את המצוות. באמת התורה מצווה עלינו עוד רובד שלם של עבודה, שזה נקרא עבודה פנימית. ומהי עבודה פנימית? עבודה פנימית זה, אומר הזוהר הקדוש, רחמנא ליבאי ביי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם היהודי. זאת אומרת שאם, גם אם אנחנו נהיה 120 שנה בעולם הזה, נלמד תורה, נהיה החכמים הכי גדולים, לא תהיה מצווה שלא נדגדג בה בכל ההידורים, בכל החומרות, עדיין זה לא אומר, לא מעיד שום דבר, האם זכינו ללכת ולעשות את העבודה הפנימית. מה זה העבודה הפנימית? העבודה הפנימית זה הלב, זה נקודת הלב. ונקודת הלב זה
שהאדם מחפש את העצות, את הדרכים, איך אני זוכה להרגיש בתוך הלב אהבה ויראת השם. זה נקרא השראת השכינה. השראת השכינה זה שאדם זוכה להרגיש בלב שלו אהבת השם. זאת אומרת, שאדם יכול ללמוד תורה, וזה בדיוק שזה דבר גדול מאוד ללמוד תורה, ואדם יכול גם לדגדג בכל המצוות, ועדיין זה לא נקרא שהוא עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. כי הרצון של הקדוש ברוך הוא זה שנלמד תורה ונקיים את המצוות, אבל העיקר זה שנחפש את הדרך איך אנחנו זוכים להגיע לנקודה הפנימית. והנקודה הפנימית זה להשרות את השכינה בתוכנו. להשרות את השכינה בתוכנו זה נקרא להרגיש בלב אהבה ויראה. אנחנו לומדים תורה, אנחנו מקיימים את המצוות, העיקר זה להגיע לתכלית הפנימית. שהתכלית הפנימית זה להרגיש את הקשר והקרבה לקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל ועוד המפרשים, דבר נורא מאוד. ברגע שעם ישראל עובד את הקדוש ברוך הוא רק בחיצוניות, ולא מחפש את הנקודה של הפנימיות, האדם יכול ליפול ברגע אחד האדם יכול ליפול לשול תחתיות ממש ולתחתיו. ולא רק זה יכול להיות, אלא הסכנה היא מאוד גדולה. והאדם היהודי צריך לדעת, שאין שום דבר מסוכן בבריאת העולם כמו האדם היהודי. זה מה שחז"ל אומרים, שאם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לנו את התורה, מה היינו עושים? ישראל עזים שבאומות. מה זאת אומרת עזים שבאומות? אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לנו את התורה, כל 70 שנה היינו מחזירים את כל כדור הארץ לתוהו ובוהו. והיינו מתחילים לבנות אותו עוד 70 שנה מחדש, ואחרי 70 שנה, זה כל ארגוני הטרור, לא היה בעולם, לא הייתה בעיה של שום ארגון טרור בעולם. העם ישראל זה העם הכי מסוכן בעולם. מדוע זה כך? רבנו כותב את זה בליקוטי מוהר"ן, בתורה ממתת. אבל זה מובא הרבה בזוהר ובכתבי האריז"ל. שהשורש של לשמות ישראל זה בכלל ממקום אחר לגמרי. אז הגויים יש להם שורש. אז הם קצת אוהבים את האבות, קצת וכן הלאה את הדמיונות שלהם. אבל עם ישראל, השורש של עם ישראל זה כיסא הכבוד. זה אור אין סוף בוער בלב של האדם היהודי. לכן, אם אין לנו תורה ואין לנו התקרבות לקדוש ברוך הוא, אז אין משוגעים יותר גדולים בעולם מעם ישראל. בכל דבר שבתומה, יהודי עוזב את התורה, מיד הוא הופך להיות האדמו"ר הכי גדול של הגויים. חצי מכדור הארץ ילכו אחריו, יכתירו אותו בתור האדמו"ר הכי גדול. מדוע? כי אנחנו נלמד אותם בכלל מה זה נקרא עבירות, מה זה נקרא תאוות. הנשמה של האדם היהודי היא בוערת פי אין סוף מהנשמה של הגוי. הגוי, אתה נותן לו קצת תאוות, קצת כבוד, קצת ממון, הכל בסדר. אז זה הגן עדן שלו. זה ככה הם רואים את העולם. זה הגן עדן שלו. אבל יהודי שנופל לתאוות העולם הזה או למידות לא טובות, אז שום דבר בעולם הזה בעצם לא ייתן לו רגיעה ומנוחה. מדוע? אדם עכשיו יקבל 10 מיליארד דולר, יקבל את כל התאוות של העולם הזה. אבל באמת בפנימיות לא זה מה שאנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים את הקדוש ברוך הוא. לכן אומרים, מסבירים המפרשים, ברגע שעם ישראל התחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בחיצוניות, לא חיפשו את הנקודה הפנימית שהיא נקודת הלב, איך זוכים לאהבת השם וליראת השם, ואז עם ישראל בקלות מגיע שפיחות דמים, גילוי עריות, עבודה זרה, שנאת חינם, הורגים אחד את השני, מרמים אחד את השני. כל השחיתויות הכי גדולות, אנחנו נגיע לזה הרבה יותר מהר מהגויים, הרבה יותר בעוצמה מהגויים, ברגע שאין לנו את הנקודה הפנימית. כי אין דבר שיכול לתת מנוחה ושלוות נפש לאדם היהודי, אלא אם כן הוא זוכה להרגיש או ללכת בדרך של קרבת השם. אם אין דרך של קרבת השם, אז אנחנו הופכים להיות הכי מסוכנים בעולם. לפני כמה חודשים הגיע איזה, ברוך השם, יהודי שמתחזק, הוא סיפר לי, הוא חזר מטיול באירופה. אז הוא אומר לי, אתה יודע שבבתי מלון באירופה, אז הוא אמר לי, לא מוכנים, רואים שמגיע מישהו מישראל, לא מוכנים להכניס אותו לבית מלון. אמרתי לו, למה, מה, כזה אנטישמיות? אפילו בבתי מלון לא רוצים לקבל אותנו? הוא אמר, לא, זה לא אנטישמיות. זה בעיה אחרת, הוא אומר, ישראלים היו מגיעים למלון, היו יוצאים מהמלון, היו מפרקים חצי מהמלון. היו מביאים ברזים, מה שאפשר לפרק, להכניס למזוודה, היו לוקחים מבתי מלון. לא רוצים שיגיעו ישראלים לשם יותר. והגויים, אין להם כזאת תרבות, הם מנומסים, הם אנשים רגועים, הם קיבלו את שלהם, אבל יהודי,
יהודי ברגע שהוא לא בתורה, אין לו מנוחת הנפש. מיד הוא הופך להיות האדם הכי סוער, הכי אנרגטי. לכן צריך הרבה רטלין, הרבה סמים, הרבה, משהו שירגיע את האדם. אז זה העומק של הדבר שהקדוש ברוך אמר לעם ישראל, לחכמים. אמר להם, לא עובדים ברגע שאין עבודה פנימית, רק עבודה חיצונית, זה לא יעזור שום דבר. אז האדם הופך להיות, עם ישראל הופך להיות העם הכי משוגע בעולם. לכן, השורש העמוק של חורבן בית המקדש, זה היה העבודה החיצונית. זה גרם לעבירות שגרמו לחורבן. אבל השורש, כדי לתקן את עניין החורבן, אנחנו צריכים להגיע לנקודה של העבודה הפנימית. מה הנקודה של העבודה הפנימית? מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע לעבודה של לתקן את הנקודה הפנימית? הנקודה היא להבין מה זה נקרא חורבן בית המקדש. כי לכאורה, לפני כמה שנים מישהו שאל אותי, מה חסר בירושלים? יש היום בתי כנסת שהם בגודל של בית המקדש. יש בית כנסת בירושלים שבפשטות, במטרים הוא יותר גדול מבית המקדש. יש כאלה בניינים מפוארים בירושלים. מה חסר? עוד בניין בירושלים. זה מה שחסר? ודאי שלא עצים ואבנים זה מה שחסר לנו. מה שחסר זה השורש הרוחני והפנימי של בית המקדש. שמה זה השורש הפנימי? אז השורש הפנימי זה השראת השכינה. כשהיה בית המקדש, אז כל יהודי היה מרגיש את הקשר ואת הקרבה לקדוש ברוך הוא. בית המקדש זה נקרא כלים, צינורות, שהשפע האלוקי, האור של השכינה היה עובר לעם ישראל. אם למשל היה בית המקדש, אז היה אדם מרגיש איזה צמצום. קשה לי קצת להתפלל. היה כאן בבוקר, היה מרגיש היום קשה לי להתפלל, אני לא מרגיש התעוררות. מה היה עושה? מיד היה עולה לבית המקדש, מנחה אחת, היה מתפלל מנחה ערבית בבית המקדש, היה שיעור של הכהנים בין מנחה לערבית, הלכות קורבנות, היה חוזר משם ארבעה חודשים, הוא היה באורות. בית המקדש, זה היה חיות אינסופית לנשמות ישראל. לכן כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי, סליחה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, בתוכם. כי עיקר העניין של בית המקדש זה, שהקדוש ברוך הוא היה שוכן בתוכנו. כל הגלות, כל הקושי זה שלא מרגישים את הקרבה ואת הקשר לקדוש ברוך הוא. לכן, בימים האלה, שאנחנו מתבוננים לתקן את עניין של חורבן בית המקדש, העניין של תיקון של חורבן בית המקדש זה שאנחנו נבין ונרגיש, ועל כל פנים נבטא את זה בשפתיים, נתפלל על הדבר הזה, שכמה חסר לנו האמת, מה חסר לנו באמת? הקדוש ברוך הוא חסר לנו באמת. וזה הנקודה, זה הנקודה של שלושת השבועות בין המצרים. לכן צריך כל יום בצהריים להגיד תיקון חצות. מה זה תיקון חצות? מי שיכול להגיד כפשוטו תיקון חצות, מה טוב. אבל זה לא העניין של, דווקא העניין של תיקון חצות. זה העניין של ההתבוננות, מה באמת חסר לנו. וכל אחד מאיתנו חסר לו. יש לו חסרונות. אז צריך לעשות, בימים האלה צריך לעשות רשימה, מאוד טוב לעשות רשימה של כל החסרונות שחסר. למשל, דוגמה, מישהו ישב איתי ואמר לי, תעזור לי לעשות רשימה. אמרתי, צריך, אתה צריך לעשות עזרה בלעשות רשימה בחסרונות, מה שחסר לך? טוב, עשינו רשימה. חסר לו כל חודש $2,000. חסר לו עוד 3 חדרים בבית. הוא אמר שאשתו גם אוהבת מרפסת, מרפסת גדולה. ועשה רשימה שכל מה שחסר לו. אמרתי לו, עכשיו תיקח את הרשימה הזאת, ובהתבודדות תלך עם הרשימה הזאת להתבודדות. לך להתבודדות עם הרשימה הזאת, ועכשיו אתה מגיע להתבודדות, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך על החסרונות שלי. אז תקרא לו את הרשימה, מה שכתוב. טוב לרשום את זה, שלא לשכוח משהו. צריך להגיד ככה, חסר לי $2,000 כל חודש, 3 חדרים בבית, מרפסת שמשקיפה על נוף. אני רוצה שם לעשות בלילה התבודדות, אז אני צריך מרפסת על נוף. אולי גם מכונית חדשה, זה אי אפשר להסתובב במכונית ישנה, 2011, 2010, זה לא מתאים. אם מבקשים מהקדוש ברוך הוא, יש לו את הכל, תבקש כבר מכונית חדשה. אתה יכול גם לבקש איזה סוג שאתה רוצה, איזה פירמה שאתה רוצה. לעשות את כל הרשימה של כל החסרונות ולהקריא את זה בהתבודדות לקדוש ברוך הוא. אחרי שגמרים את כל הרשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא, זה האמת. האמת היא שזה מה שחסר לי. האמת לאמיתה שרק אתה חסר לי.
זה צריך להיות ההתבודדות של שלושת השבועות. זה לבוא לנקודה הפנימית הזאת ולהבין שבאמת לא חסר לנו העולם הזה. לא חסר לנו עוד ועוד דברים בעולם הזה. כי האדם, שאדם מרגיש בלב קשר וקרבה לקדוש ברוך הוא, אז יש לו, הוא יראה לא רק שיש לו את הכל, יש לו עוד הרבה הרבה יותר ממה שהוא צריך. אבל אם ברגע של האדם אין את ההרגשה של הקרבה לקדוש ברוך הוא, הוא לא מרגיש בלב קרבה לקדוש ברוך הוא, תיתן לו את כל העולם הזה, תמיד יהיה חסר לו. מדוע? כי באמת החסרון האמיתי זה לא הדברים הגשמיים. עם הדברים הגשמיים אנחנו יכולים להסתדר הרבה הרבה פחות ממה שיש לנו. כל זה, זה נקודה של להבין מה חסר באמת. הימים האלה, זה לבוא, הימים האלה, התיקון שלהם וגם ההערה הפנימית שלהם, זה לבוא לנקודה הזאת ולראות ולהבין. כל השנה היצר מבלבל אותנו. אנחנו רוצים מכונית חדשה, שתי חדרים, עוד כיווני אוויר, מזגן חדש, שהילדים יהיו יותר רגועים, שהאישה להם תהיה הכי טובה בעולם, הכל שיהיה בסדר. רוצים גינה, רוצים מרפסת, רוצים בריכה, הכל רוצים. אז זה בלבולים של כל השנה. בשלושת השבועות, כדי להמתיק את הדין של שלושת השבועות, ההמתקה הזה, זה לבוא לנקודה הפנימית, שזה נקרא האמת לאמיתה. לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד לו, מכילה, אבל כל השנה אני מסתובב מדומיין. נראה לי שזה חסר לי, זה חסר לי. באמת, רק אתה חסר לי. מדוע? אם אתה נמצא לי בלב, אז אני בגן עדן. אם אתה לא בלב, אני בגיהנום. אז מה יעזור מכונית חדשה בגיהנום? בסדר, ניסע במכונית חדשה בתוך הגיהנום. אפשר לנסוע, בגיהנום אפשר לנסוע עם BMW 2016. אין שום בעיה, הכל מחשבים, הכל מסודר. אפשר לנסוע, אבל אתה מטייל בגיהנום. מה הכוונה? מה הפירוש של הדבר? הבנו אומר, איפה הגן עדן ואיפה הגיהנום נמצאים? איפה הם נמצאים? הבנו אומר, הגן עדן והגיהנום נמצאים בלב של האדם היהודי. כשלאדם היהודי יש קרבת השם, זה הגן עדן. אבל כשלאדם היהודי יש מסכים, הוא לא מרגיש את קרבת השם, זה הגיהנום. זה העיקר הנקודה. כל העניין של חורבן בית המקדש, זה להבין, להתבונן, שהעומק של הדבר, זה לא עצים ואבנים. הבית עצמו, בית המקדש עצמו, זה היה הכלי שהיה מסמן מסמל, ודרכו הייתה יורדת השכינה לעיר בעם ישראל. אבל העיקר זה השראת השכינה בתוכנו, בתוך הלב של האדם היהודי. להרגיש אהבת השם, להרגיש יראת השם. לכן כל הנקודה של הימים האלה, זה הנקודה של לדעת באמת מה החסרון האמיתי. לבוא להתבוננות העמוקה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לנו, אתה חסר לכל יהודי. יהודי לא שייך בעבירות. צריך לדעת שאצלה, באמת לעם ישראל אין לנו בפנימיות, הבן אומר את זה, בתורה ז' חלק שני, ליהודי אין שייכות לא עם תאוות ולא עם מידות רעות ולא עם שום דבר. אנחנו רואים בדיוק הפוך, רואים שהכל נראה מושחת, שיגעון, הכל זה להבין למה. להבין מה השורש הפנימי של הדבר הזה, זה החסרון של הרגשת קרבת השם בלב. אין הרגשה של קרבת השם בלב, אז אנחנו רואים משוגעים, נהיים משוגעים. זה כבר לא תעבוד, זה שיגונות כבר. אז הימים האלה זה הנקודה הזאת. אז דבר ראשון, איך זוכים לבוא לנקודה הפנימית? לבוא לנקודה הפנימית זוכים, דבר ראשון, זה העצה הראשונה זה לדעת, זה העניין של ההתבודדות. זה שאדם הולך ומדבר עם הקדוש ברוך הוא לבד. זה אם יכול, האדם יכול ללכת לשדה, לבד, לים, איפה ש... אם לא, אז בבית, בבית כנסת, לא משנה, בדרך. אבל שאדם יהיה קצת לבד, בימים האלה זה מאוד טוב, קצת להיות לבד, ולספר לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לי. לא חסר לי עכשיו, לא מיליון דולר, ולא תעבוד, ולא הצלחה. באמת, אך ורק אתה חסר לי. זה הנקודה הראשונה, בעבודה הפנימית. הנקודה השנייה, רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, בתורה י"ז, חלק ראשון, רבנו אומר, אהבה ויראה אי אפשר לקבל אלא על ידי הצדיק שבדור, צדיקים שבדור. פירוש הדבר, רבנו אומר פה יסוד מאוד מאוד עמוק. יש צדיקים, וזה צדיקים יחידים. זה נקרא צדיק האמת, שיכול להאיר בלב שלנו, בלב של האדם היהודי, את האור של אהבה ויראה. כדי
ללמוד תורה, אנחנו לא צריכים את צדיק האמת. תלמיד חכם אמיתי, שבאמת עמל על התורה, יכול ללמד אותנו גמרא, הלכה, קבלה, חסידות, יכול ללמד אותנו שלום בית, חינוך ילדים. זה לא צריך את הצדיק האמת. צריך צדיק אמיתי, תלמיד חכם, שמלמד אותנו. אבל יש מושג, שרבנו מלמד אותנו, מושג שנקרא צדיק האמת. אלה הצדיקים היחידים במשך הדורות, שיכלו להאיר בעם ישראל את העבודה הפנימית. את הנקודה הפנימית שזה אהבה, שזה אהבה והאירה. לכן, כדי לזכות, להתחבר עם הנקודה הפנימית, אנחנו צריכים לחפש מאוד. רבנו אומר את זה בתורה האחרונה שהוא אמר בחייו, שאדם צריך להתפלל ולבקש ולחפש מאוד מאוד צדיק הזה שיקרב אותו בלב לקדוש ברוך הוא, שיעיר לו בתוך הלב את נקודת, את נקודת החיבור. וזה לא מתוך, זה צריך חשוב לדעת, זה לא שמזלזלים באיזשהו, באף אחד לא מזלזלים. לכל צדיק, לכל יהודי יש את התפקיד שלו. יש צדיקים שהתפקיד שלהם זה לפסוק הלכות, ללמד אותנו גמרא וכן הלאה, אבל הם לא יכולים ללמד אותנו את הדרך הזאת של אהבה ויראה. מדוע? כי זה צדיקים יחידים בדורות. זה יחידי הדורות שיכולים להאיר בעם ישראל את הנקודה הזאת. לכן צריך לבקש מהשם שיעיר בנו את הצדיקים האלה שיכולים להאיר בנו את נקודת האהבה לקדוש ברוך הוא. וזה הדבר השני. לכן עניין של שלושת השבועות האלה, אמרנו הדבר הראשון זה התבודדות, לראות מה באמת חסר לנו. הנקודה השנייה זה החיפוש אחרי הצדיק. לבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר בי את נקודת הצדיק. הדבר השלישי, הנקודה השלישית, זה אומר פרי הארץ, ואומר יסוד מאוד גדול בזה. והדבר הזה, הרבה לא יודעים את הנקודה הזאת. אומר פרי הארץ, כדי שאדם יזכה באמת להרגיש אהבת השם, אדם צריך ללכת עם מידת האמת בצורה מאוד מאוד חריפה. ככל שאדם יזכה יותר ללכת עם מידת האמת, להיות איש אמת, ככה הוא יזכה יותר להרגיש אהבת השם. כי אהבת השם, אומר פרי הארץ, תלויה במידת האמת של האדם. מהי מידת האמת של האדם? מה זה נקרא מידת האמת? כמה האדם מוכן להודות בכישלונות שלו וביצר הגדול שיש לו. צריך לדעת, לכולנו, ברוך השם, זכינו, קיבלנו מתנות טובות, לכולנו יש יצר הגדול מאוד. לכל אחד מאיתנו, במידות לא טובות, בתאוות של העולם הזה, אנחנו, בפרט בדור שלנו, קיבלנו את זה בשפע גדול. קיבלנו את זה במתנות גדולות מאוד. אומר פרי הארץ, זה כתוב ברב דסלר, זה כתוב במהר"ל מפראג ובעוד ספרים, יש יצרה, וזה נקרא הרמומיות של היצרה, זה המצח הנחש, ותפקידו של מצח הנחש זה להסתיר מהאדם את המידות הלא טובות שלו, או את התאוות הפנימיות שלו. זה מסתיר מהאדם. והאדם יכול להסתובב 120 שנה בעולם הזה, והוא חושב שהוא בעצם הכל מתוקן אצלו, הכל בסדר אצלו, רק מה? אבל הוא אומר וידוי בבוקר, חטאתי, אביתי, פשעתי, אז הוא שאל שאלה את אחד הפוסקים, אמרו לו, אתה נקי לגמרי, תכוון להוציא את החילונים ידי חובה. אתה אומר, חטאתי, אביתי, בשביל להוציא את החילונים ידי חובה. אז זה אומר, כתוב, פרי הארץ, הרב דסלר, המהר"ל, אומרים, זה מצח הנחש, זה הנחש הכי גרוע, זה היצרה הכי גרוע, שמרדים את האדם ונותן לו אשליה, אני הכל בסדר, אצלי הכל בסדר, רק, אז מה, אם הכל בסדר, למה אתה לא בגן עדן? הקדוש ברוך הוא השאיר אותי עד 120 שנה כדי שאני אתפלל על הדור הזה. אשרי הדור שאני נמצא בתוכו. אז האדם יכול להסתובב 120 שנה עם דמיונות כאלה. אומר פרי הארץ, יסוד נורא מאוד, הוא אומר, שבאמת, ודאי שזה דמיונות וזה אשליות. זה כדי שאדם יזכה באמת להיות נקי לגמרי, אדם צריך להיות משה רבנו. צריך להיות רבי שמעון בר יוחאי. יכול, זה צריך לעבור 13 שנה להיות קבור בתוך חול במערה כדי לזכות לזה. זה עשרות שנים של עבודה נוראית. אז ודאי שאנחנו עדיין רחוקים מזה. אומר פרי הארץ, אם אדם זוכה, תבקש מהקדוש ברוך הוא. תגיד לקדוש ברוך הוא, תזכה אותי לדעת באמת איפה אני אוחז. תגלה לי באמת את המידות הלא טובות שלי. תגלה לי באמת את התאוות שלי. פתאום אדם יראה, שפתאום הוא יראה איזה קנאי הוא, איזה כמה הוא אוהב כבוד, הייתי באיזה מציאות, דיברתי מה שדיברתי.
אם הוא זוכה לעשות באמת התבודדות אמיתית על הדבר הזה, ויזכה לראות, פתאום הוא רואה כמה הוא כיוון בכלל בשביל הכבוד שלו, בשביל הגאווה שלו. בדרך כלל, בגלל הרמומיות, מצח הנחש, האדם מפחד לראות ולהודות באמת הזאת. אבל צריך לדעת, זה המצח של הנחש, שאנחנו מפחדים להודות בנקודה הזאת. אומר פרי הארץ, אם אדם זוכה, הבידוק הפוך, לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד להשם, השם תזכה אותי לדעת מה אני צריך לתקן. באתי לעולם הזה לתקן. תרחם עליי שאני אדע מה לתקן. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. מתחילים להראות לאדם מה הוא צריך לתקן. פתאום אדם רואה כמה הוא קנאי, כמה הוא אוהב כבוד, ועוד ועוד, יש רשימה ארוכה שהאדם מתחיל לראות מה עובר עליו. לפני שבוע וחצי שהיינו אצל הרב ברלנד שליטה, אז הוא אמר שיעור. אז הוא אמר שמה שעיקר עיכוב הגאולה זה בגלל מידת הקינה. אומר, בלב של האדם, באמת האדם, מה זה מידת הקינה? מידת הקינה זה לא שעכשיו אדם מתלבש בו מפלצת, לא. ברגע שאדם שומע, החבר שלי הצליח. מספרים לו, מישהו בא מספר לו, אתה יודע, פלוני ופלוני שהוא חבר שלך, אתה יודע כמה הוא הצליח? צביטה אחת בלב. זהו, זה נקרא מידת הקינה. רק צביטה אחת בלב, אז הרב אמר, זה מה שמעכב את הגאולה. הבירור של המידה הזאת. מצאנו רק חיזוק לדבר, שכתוב שיש תלמידים של אברהם, אבינו בפרקי אבות, ויש תלמידים של בלעם הרשע. מה זה תלמידי בלעם הרשע? שלוש מידות. השלוש מידות עין הרע, נפש רחבה ורוח גבוהה. המידה הראשונה שכתוב בפרקי אבות זה עין הרע. הסתכלנו במפרשים, מה זה נקרא עין הרע? מה זה המושג הזה, עין הרע, הלכה למעשה? כמעט כל מפרשי הפרקי אבות אומרים, עין הרע, קנאה. מה שאדם מקנה בשני, זה נקרא עין הרע. אינו צרה בהצלחה של השני. אז כל זה בוודאי קיים בתוכנו. אומר פרי הארץ, נקודה עמוקה מאוד ונפלאה מאוד. אומר, ככל שאדם זוכה יותר להכיר את האמת שלו, ואומר להגיד לקדוש ברוך הוא, כן, אני מרגיש אני קנאי. כן, יש לי, אני אוהב כבוד, וכן הלאה. זה הדרך שפותחת לאדם את הדרך של אהבה ויראה. זאת אומרת, אם האדם לא מוכן להודות באמת, מה זה לא מוכן? כל יהודי מוכן, רק יש את המצח הנחש שמסתיר ממנו את זה, אז האדם יכול להיות הצדיק הכי גדול בעולם הזה, במעשה, אבל לא להרגיש שום דבר בלב. בלב, הלב שלו לא מרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא. כדי להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, האדם צריך להיות הפוך, ללכת עם מידת האמת, וככל שאדם יותר אמיתי, ומזהה ומכיר, כן, יש לי את התאוות האלה, יש לי את המידות האלה וכן הלאה, והוא בא עם זה, וזו ההתבודדות שצריך לבקש מהשם, השם תאיר לי את האמת, תעזור לי לראות באמת איפה אני נמצא, יראו לך שיש לך כבוד, יראו לך שיש לך כעס, יש לך הקפדה וכן הלאה, זה יהיה בעצם הכלי והדרך לזכות לאהבה ויראה. אז זה נקרא נקודת האמת. נקודת האמת שאדם זוכה להכיר בזה. אבל ברגע שאנחנו הולכים בדרך הזאת, מיד צריכים לדעת את היסוד הנוסף בזה, שמעתי את זה לפני יותר מ-20 שנה, מאחד מהצדיקים בדור, האדמו"ר מפוריסוב, שאמר לי לפני 20 שנה, יותר מ-20 שנה, אמר לי שצריך לדעת בזה כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם היהודי, אפילו שיהיו לו את התאוות הכי גדולות בעולם, ואת המידות הרעות הכי גדולות בעולם. אם אדם השיג שהוא הכי גרוע בעולם, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, אפילו לא כחוט השערה בדברים האלה. מדוע לא? מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא צריך להקפיד עלינו בדבר הזה. כי הוא נתן לנו את זה במתנה, את הדברים האלה. את כל המידות הרעות, כל התאוות, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה במתנה. למה זה מתנה טובה? למה זה מתנה טובה? כי אם נזכה, על ידי זה נזכה להתעלות מעלה. זה האדרבה. לעבוד על זה, אז האדם זוכה לעלות. אז לכן, גם אם הקדוש ברוך הוא יאיר את עינינו, ונזכה לראות שאנחנו הקנאים, בעלי תאווה, הכבוד, הכי גדולים בעולם, תמיד לזכור, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם, כך הוא אמר לי, אפילו לא כחוט השערה, על כל התאוות ועל כל המידות הרעות שיהיו באדם. אז על מה כן הוא מקפיד? הוא מקפיד על האדם, שהאדם אומר, ברוך השם, אני זכיתי להיות צדיק יסוד עולם, נשארתי באזור פה,
רק בשביל לזכות את חולון והסביבה. זה אשרי גוש דן שזכה שאני בדור. אז זה, כשאדם הולך עם התחושה הזאת, אז הוא אמר לי, אז האדמו"ר פורסוף אמר לי, זה גורם להקפדה. אבל ברגע שאדם יודע, לא, באמת, אני, באמת יש לי כל המידות וכן הלאה, והוא צועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, תעזור לי, מכאן מתעוררת ומתגלית בלב האדם היהודי, מתחילה להתגלות אהבה בלב האדם היהודי. זה בבחינת, בבחינת ונהפוך הוא. לכן זה העבודה שלנו בשלושת השבועות, שזה נקרא תיקון חורבן בית המקדש. זה אמרנו שלוש נקודות, ההתקשרות עם הצדיקים, ההתבודדות, ולהתבודד על הנקודה הזאת, להבין ולהשיג שהחסרון האמיתי שיש לנו, זה לא הגשמיות של העולם הזה, אלא באמת הרוחניות, הקשר והקרבה לקדוש ברוך הוא, זה מה שחסר לנו. והנקודה השלישית, זה הנקודה שהאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר את עיניי לראות את האמת. תעזור לי לראות שאני בעל תאווה ושיש לי מידות לא טובות. ברגע שהם מזהים את זה, לא ליפול לעצבות, אלא הפוך, לקחת את זה מיד לכוח של תפילה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אם אני הכי גרוע בדור, אז סימן שאתה כנראה סומך עליי מאוד, נתת לי את המידות הכי קשות בדור, כנראה שאתה סומך שאני אזכה לעשות את העבודה כראוי. העיקר זה לזכות, לא ליפול בדעתנו, ועד רבה, גילו לך משהו משמיים, עכשיו גילו לך שאתה בעל גאווה, עוד רובד, וגילו לך שאתה קנאי וכן הלאה, גילו לך את זה, מה צריך לעשות? בברסלב נוהגים לעשות סעודת הודיה. ברוך השם, זה גילו לי את האמת, והם גלים לך את האמת, צריך לעשות סעודת הודיה. לכן אמרנו למישהו, כשאתה הולך להתבודדות, הוא אמר לי שהם מתחילים להראות לו בהתבודדות שהוא לא במצב לא טוב. אמרתי, אם כך, אתה צריך לקחת שקית עם רוגע לך להתבודדות. אם גילו לך משהו בהתבודדות הזאת, בסוף ההתבודדות תעשה סעודת הודיה. תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה שזיכית אותי במתנת חינם לראות איפה אני נמצא באמת. וזה קרבת השם באמת. זה הנקודה של קרבת השם. ולצדיקים גדולים, הצדיקים הכי גדולים היו הולכים והם היו יודעים שכל רגע ורגע, חס ושלום, היצר יכול לזרוק אותם לשאול תחתיות. והיראה הזאת, הידיעה הזאת, זה מה שעשה אותם מהצדיקים הגדולים. זה בדיוק הפוך, זה נראה, לכאורה זה נראה הפוך ממה שהעולם חושבים. אבל ידוע, היסוד הזה הוא ידוע. עכשיו נגיד עוד נקודה אחת, כמה מילים על עוד יסוד אחד. בשבוע שעבר דיברנו קצת על עניין של חטא המרגלים. נגיד בזה עכשיו עוד איזה נקודה מאוד עמוקה בעניין של חטא המרגלים, כי החלק מעניין עבודת של שלושת השבועות, בעניין של תשעה באב, זה לתקן את חטא המרגלים. כי חטא המרגלים זה השורש של חורבן בית המקדש ושל תשעה באב. הזכרנו את זה בשבוע שעבר, שהמרגלים שבאו ואמרו אי אפשר לכבוש את הארץ, כי הארץ בני ענק, נפילים, ערים בצורות בשמיים, עד כדי כך שהגמרא אומרת שהמרגלים אמרו אפילו הקדוש ברוך הוא ישים את הכלים שלו בארץ כנען, בארץ ישראל, לא יכול להוציא את זה. אז דיברנו על זה שבוע שעבר שלכאורה הרי זה השטות הכי גדולה בעולם, איך הם יכולים להגיד כזה דבר שהם היו צדיקים, הם היו אנשים גדולים, ראשי בני ישראל למה, איך הם יכולים להגיד כזאת שטות שאפילו הקדוש ברוך הוא ישים את הכלים בארץ ישראל, לא יוכל להוציא אותם. אז דיברנו על זה, שבוודאי שעניין של חטא המרגלים זה דבר מאוד עמוק, וזה לא, בוודאי שזה לא כפשוטו. כתוב בספרים הקדושים שהמרגלים לא פחדו מצד הכוח הטבעי שיש לעמים שהיו בארץ כנען. זה ודאי שזה לא, זה הייתה הנקודה. אלא הם ראו סדר שלם של תיקון שעם ישראל צריך לעשות כדי לזכות לקדושת ארץ ישראל. הם ראו שבכל מקום, ידוע בכל מקום בעולם, יש ניצוצות קדושה שצריך לברר אותם. וכנגד ניצוצות הקדושה יש עבודה רוחנית שצריך לברר. והמרגלים ראו שהניצוצות שיש בארץ ישראל הם מאוד מאוד גבוהים, כי זה ארץ ישראל, ולכן יש כוח של הסתרה, כוח של תומה עצום ונורא
ששורה בארץ ישראל, והם, המרגלים ראו בראייה אמיתית, באמת הם ראו ראייה אמיתית, שהם לא, עם ישראל לא יכול לעשות את העבודה של תיקון ארץ ישראל. מדוע לא? כדי לזכור שרק עכשיו עם ישראל יצא ממצרים, זה שנה אחרי יציאת מצרים, לפני שנה קיבלו את התורה, המרגלים ראו את המדרגה שעם ישראל נמצא, ראו שעם ישראל נמצא במדרגה רוחנית מאוד מאוד, עדיין, ברוך השם, נכנסים לקדושה, אבל עדיין לא נמצאים במדרגה רוחנית גבוהה, ואם הם ייכנסו לארץ ישראל, כוחות היצר הרע שיש בארץ ישראל יותר חזקים מעם ישראל. לכן עם ישראל לא יוכל לתקן את קדושת ארץ ישראל. זה הכוונה, זה הכוונה העמוקה של המרגלים. אומר, כל המפרשים אומרים שבאמת הם ראו אמת. זה היה אמת. באמת בארץ ישראל היה קדושה גבוהה מאוד, אבל היה על זה סיטרא אחרא מאוד גדולה, היה כוחות של טומאה ויצרה מאוד גדולים, והמרגלים צדקו שעם ישראל לא במדרגה שהם יכולים לברר את ארץ ישראל. אבל עם כל זה, אם הם צדקו, אנחנו רואים עד כמה שהקדוש ברוך הוא הקפיד על חטא המרגלים. מכל מה שהיה במדבר, זה האבון הכי חמור, כי זה גרם למעשה להרבה דברים הדבר הזה. אז איפה הייתה הטעות של המרגלים? אם הם ראו אמת, איפה הייתה הטעות שלהם? מסביר הרמח"ל יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. הרמח"ל אומר שאנחנו בדרך עבודת השם יש בכלליות, יש שתי דרכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. שתי הדרכים נקראים יש ועין, שתי הדרכים. מה זה, מה? ושתיהם אמת. לפעמים צריך לעבוד בדרך היש, לפעמים צריך לעבוד בדרך העין. מה זה דרך היש? דרך היש זאת אומרת שמוטל על האדם לעשות את כל העבודה הרוחנית. הבחירה, העבודה, המסירות נפש מוטלת עליך. אבל יש דרך אחרת. יש דרך שנקרא דרך העין. ולפעמים האדם באמת לא יכול לעשות את העבודה הרוחנית. מדוע? אין לו כוח. הוא לא נמצא במציאות שיש לו כוח רוחני לעשות את העבודה הזאת. אומר הרמח"ל, שאדם נמצא במציאות שאין לו את היכולת, אין לו את הכוח הרוחני לעשות את העבודה, אז הוא לא יכול ללכת לפי דרך הראשונה שנקרא דרך היש, אלא צריך ללכת לפי דרך העין. מה זה דרך העין? דרך העין זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות שום דבר, אבל אני סומך עליך שאתה תעשה בשבילי את הכל. אומר הרמח"ל, זו הייתה הטעות של המרגלים. אומר, הטעות של המרגלים הייתה שהם לא היו צריכים ללכת בדרך היש. בדרך היש אתם צודקים. אתם לא יכולים לתקן את קדושת ארץ ישראל. אתם באמת לא במדרגה לתקן את קדושת ארץ ישראל. אבל אני אמרתי לכם, פנוסו הר האמורי ואל כל שכניו. אני אמרתי לכם להיכנס לארץ ישראל. עם ישראל היה צריך לזרוק את השכל לגמרי. למה שהקדוש ברוך הוא ומשה רבנו אמרו להם, בבחינת וימינו בשם ומשה עבדו, אל תחשוב שום מחשבות, לא אכפת לך שום דבר מה קורה. המשה אמר לך, בואו ניסע, מתארגנים ונוסעים לארץ ישראל, תזרוק את כל השכל, אתה צודק, אי אפשר לכבוש את ארץ ישראל. מצדך, מצד הדרך שלך, אתה לא יכול לכבוש את ארץ ישראל. הקדושה יותר מדי גבוהה, אתה עדיין לא ראוי. משה אמר לך, להיכנס לים, משה אמר לך, ללכת לארץ ישראל ולא לשים לב לשום דבר. אז אומר הרמח"ל, נקודה מאוד עמוקה, אומר הרמח"ל, שזה היה הניסיון האמיתי של עם ישראל, לזרוק את השכל לגמרי, משה אמר לנו לנסוע, אז אנחנו נוסעים. ואם היו זוכים לעמוד בניסיון הזה, אז היה כיבוש וקדושת ארץ ישראל, לא בדרך העבודה. הקדוש ברוך הוא היה עושה לבדו את כל העבודה הזאת. זה המרגלים לא ידעו, שעכשיו זה עת רצון שהקדוש ברוך הוא עושה פה את הכל. אתם לא צריכים בכלל לעשות שום דבר. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אעשה בשבילכם את הכל. את זה, בזה טעו המרגלים. מי זכה להשיג את זה? זכה להשיג את זה כלב בן יפונה. מדוע כלב בן יפונה זכה להשיג את זה? כי היה לו מסירות נפש אמיתית לחפש את האמת. שהוא התחיל להתבלבל בעצת המרגלים, אז הוא הלך להתפלל במערת, במערת המכפלה. בזכות המסירות נפש שלו, הוא זכה להשיג שיש דרך אחרת לגמרי. שיש עכשיו מהלך אחר לגמרי, הפוך. אל תסמוך על הכוחות שלך, אלא תזרוק את הכל על הקדוש ברוך הוא. תסמוך לגמרי על הקדוש ברוך הוא, יעשה בשבילך את כל העבודה. אומר הרמח"ל יסוד מאוד גדול. כשהאבונות מתגברים בעם ישראל, אנחנו נחלשים. אז אנחנו לא יכולים לתקן, אז מיד אנחנו צריכים לסמוך על הקדוש ברוך הוא. אז הדור שלנו עכשיו זה דור
שלא יכול לסמוך על עצמנו, אף אחד מאיתנו לא יכול לסמוך על עצמו. ברוך השם, זכינו למתנה מיוחדת. שמה? שבדור שלנו יש כבר כל כך הרבה אבונות, שאנחנו לא יכולים בשום פנים באופן לסמוך על עצמנו. לכן כל הנקודה שלנו עכשיו, זה בדיוק הפוך. זה ללכת, רק ללכת בדרך של תפילה והתבודדות, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אין לנו שום זכות, מצדנו, היינו צריכים, היית צריך לעשות לנו שתי וערב, להניש אותנו, גיהנום, אבל מה? אנחנו יודעים שיש לך כאלה רחמים אצלך, יש כאלה רחמים שבוודאי אתה תיגל אותנו ברחמים. והקדוש ברוך הוא רק מחכה שנגיע לדעת הזאת. וזה כתוב בגמרא. שהגמרא אומרת, מה יהיה בעקבתא דמשיחא, קלה קמה בחמותה, ואין לנו לסמוך על אבינו שבשמיים. כל המהלך עכשיו, הקדוש ברוך הוא מראה לנו סביב ארץ ישראל, לאט לאט, מראה לנו שכולם נהיים מטורפים. היום אין עולם, צריך לדעת. היום זה, לפי האמת, היה צריך לעשות כל מהדורת חדשות, להודיע, כל מהדורת חדשות, היום צריכים לפתוח, להגיד, ואלה, זה המאורעות האחרונים שקרו במחלקה הסגורה בברבנל. הממשלה יושבת ליד המחלקה הסגורה, זה, חברי הכנסת זה המחלקה הסגורה בעצמה, יש שם, וכולם משוגעים עכשיו, מסכנים, אנחנו לא מאשימים אותם, צריך לרחם עליהם, להתפלל עליהם. אבל רואים שכל העולם נכנס יותר ויותר לנקודה של טירוף. ואנחנו צריכים לדעת, לזכור, הרמח"ל מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. הרמח"ל אומר לנו, אני לא מצפה שאתם תתקנו כלום. אני מצפה ממכם שאתם תסמכו עליי שאני אתקל את הכל. לכן, זה הנקודה הפנימית. הנקודה הפנימית זה כל הזמן לסמוך על הקדוש ברוך הוא. וזה זכה כלב בן יפונה, כי היה לו נקודה פנימית של מסירות נפש לדעת את האמת. כשאדם מחפש את האמת, מגלים לו משמיים, עכשיו זה לא דרך כזאת, עכשיו זה דרך אחרת. זה הדרך של לזרוק את הכל ולסמוך על הקדוש ברוך הוא. אומר שמה, עוד יסוד גדול אומר לנו הרמח"ל, אומר לנו שכלב בן יפונה ראה שעם ישראל כולו נמצא עכשיו בסערת רגשות, בהתעוררות, המרגלים הפחידו אותם. אז מה עשה כלב בן יפונה? ויעש כלב את העם אל משה. מה זה המילה ויעש? הוא אמר להם כלב בן יפונה, עכשיו אתם טועים. אתם יודעים למה אתם טועים? כי אתם בסערת רגשות. אומר הרמח"ל בלשון הזאת, וכבר ידעת שאין אחיזת יצר הרע אלא ברגשות. ברגע שאדם נמצא בסערת רגשות, הוא צריך לדעת, כל מה שהוא חושב, רוצה, מדבר באותו רגע, זה הכל טעות. לפעמים קורה מצב, נכנסנו לסערת רגשות. עכשיו אנחנו בסערת רגשות, מיד להכריז, לדעת. עכשיו אני בעולם של טעות ושקר. אז לפני כמה זמן הייתי בבעיה של שלום בית. אז הבעל, שהוא כולו אש וגפרית, הוא כזה, הוא כולו אש, הוא גבורות כאלה. אז הוא רק דבר אחד, קורה בבית, אז הוא מיד, אז אמרתי לו את מה שהרמח"ל כותב. אז אמר, טוב, תראה, בסדר, אני מקבל, אם זה הרמח"ל אומר, אני מקבל את זה. מאז, איך שהוא מתחיל להתרגז בבית, הוא היה מכריז, הוא היה אומר, אשתי, תראי, שדעי לך, עכשיו אני הולך לדבר שטויות. כל מה שאני אומר לך, אני מודיע לך מראש. כל מה שאני הולך לדבר, לעשות, זה הכל שטויות והבלים. אומר, אחרי שיודעתי לה, הכל היה רגוע אצלי, והתחלתי להשתולל בבית. ידעתי שהיא בילה שעכשיו אני נמצא במציאות של שטויות. אז אומר הרמח"ל, הרמח"ל מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. אומר, ברגע שאדם נמצא בסערת רגשות, אומר, תדע לך, אתה בטעות. בסדר, לפעמים אי אפשר למנוע את זה. עכשיו תחליט החלטות, שאדם כועס או שהוא מתרגש או שהוא בסערת רגשות, אז הוא יכול להחליט החלטות, להגיד, בסדר, החלטת, דיברת, איך שיצאת מזה, נרגעת, מה צריך להגיד? כל מה שחשבתי, אמרתי ועשיתי, הכל שטויות והבלים, תתחיל עכשיו מההתחלה את הכל. זה הכל היה דמיונות. זה כלל גדול מאוד. הוא מביא, הרמח"ל כותב, אז זה נאמר, למה רגשו גויים? שכל הכוח של הגויים זה בעניין של הרגש. שאנחנו ברגש, יש להם אחיזה בנו, על בכל הכוחות היצרה. לכן, צריך כל פעם לחפש איך זוכים ליישוב הדעת. זה כלב בן יפונה אמר לעם ישראל במדבר. אמר להם, מה אתם מתרגשים? אתם רואים ענקים, נפילים, מה אתם מתרגשים מזה? בואו תסתכלו, אמר להם, תסתכלו הצידה. תראו, סביב האוהלים, בחוץ, יש פה מדבר. בואו נעשה הלילה הזה תשעה באב, בואו נעשה שעתיים התבודדות, לא שעה התבודדות, שעתיים התבודדות. נחזור ביישוב הדעת, פתאום נראה שכל התמונה היא אחרת. הכל האחיזה
אומר הרמח"ל, כל האחיזה של היצר הרע זה, למה רגשו גויים? זה ברגש. אדם ברגש, אדם בהתרגשות, אז הוא בטעות. לכן תמיד צריך למצוא ולחפש את הדרך, איך זוכים ליישוב הדעת, איך זוכים לרגיעה, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים וחסדים. רק הודעה קצרה, נסיעה לנשים בט"ו באב, יום חמישי בלילה, ליל שישי, משעה 21:00 יציאה מחולון למירון, ומשם לעמוקה, יציאה מעמוקה ב-6 בבוקר, להירשם אצל ישראל מחוץ לשיעור. זה הודעה שביקשו ממני, זה לנשים, זה להודיע את זה לנשים, את ההודעה הזאת. כן, כמו שאמרנו בשבועות הקודמים, כל מי שיכול לעזור ולזכות את עם ישראל, אז שיקח דיסקים להפצה, ספרים, לא יכול שיתרום, אנחנו נפיץ בשבילו. כי ברוך השם, אנחנו רואים, רק רואים, תראו לכם, היום כל עם ישראל רוצה לחזור בתשובה. אין מציאות, כל יהודי היום רוצה לחזור בתשובה. זה ממש פלא. זה כזה חושך כבר יש בחוץ, שצריך לתת דיסקים, להגיד כמה דיבורים של התחזקות. אני רוצה לספר לכם סיפור שהיה לי לפני כמה ימים. הגעתי, ברוך השם, ללב תל אביב. אחר כך ראיתי גם שיצאתי החוצה, הייתי בחניון, אז שמעתי שמה, אז יצאתי, ראיתי שכתוב שמה שלט, לב דיזינגוף. אז איך שראיתי את השלט הזה, שאלתי עצמי, איזה צד של הלב זה? זה צד הימני או צד השמאלי? אבל זה, נכנסתי פנימה, אז הייתי צריך להמתין שם כמה דקות לשלם שם משהו, ויש שם חבורה של צעירים ובחורים, בחורות, דיברו ממש בקלות ראש, גם לא השתדלתי לא להקשיב, רק הבנתי שהם מדברים שטויות מאוד. לא יודע, אפילו לא שמתי לב, אבל כזה קלות ראש. אז עמדתי, כמובן, לא הסתכלתי, השתדלתי לא להסתכל. אז מישהו שם אמר משהו שקשור אליי, אני גם לא שמעתי בדיוק מה. אתה יודע, זה לא היה כל כך היה משנה לי מה הוא אמר. שתקתי. אני לא יודע מה קרה להם, פתאום הם הרגישו כזאת בושה, וזה פתאום הם פנו אליי לבד, הבחורים והבחורות, אמרו לי, אנחנו מבקשים סליחה, אולי פגענו בך. עכשיו, אני לא הבנתי למה הם היו אמורים לפגוע בי. אמרתי להם, לא פגעתם בי, לא שם, לא, על מה? ופתאום, ראיתי פלא, בשנייה אחת, כל האווירה שם השתנתה לגמרי. פתאום הם היו כבדי ראש, דיברו ממש בסגנון אחר לגמרי. התחילו להזכיר, עכשיו אני אזכר, זה היה ראש חודש תמוז. הם התחילו לדבר שהיום זה ראש חודש, ויש עניין בראש חודש, כמעט היה שם שיעור, היינו צריכים להתעכב עוד כמה דקות, היה יכול להיות שיעור שם. אבל כשיצאתי משם, אמרתי, מה הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותי בזה? כי יצאתי עם הרגשה, הרגשתי שיש פה משהו. זה רואי מה זה, היום כל יהודי, מצד אחד כביכול בשיא הקלות ראש, אבל זה ממש כחוט השערה, הכל מתהפך, לדבר עכשיו, זה ראש חודש, כן צריך להתפלל, הם התחילו לדבר בלכות ראש חודש, גם זה לא שמעתי מה שהם דיברו. אבל איך בשנייה אחת הכל מתהפך. צריך לדעת, זה המצב האמיתי של עם ישראל. המצב האמיתי של עם ישראל, שזה כחוט השערה, ממש מהקלות ראש הכי גדולה, פתאום מתהפך ליראת שמיים הכי גדולה. אז לכן צריך לחזק את ההפצה, עם ישראל, ממש ברוך השם צמא, יהי רצון שנזכה לגאולה ברחמים וחסדים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.